10. ושלישית ברשימה, אגב, היא סנט אתיאן. עם 6. לא בטוח ש... אמבפה חוזר, אני ביקש לסיים תשמע את העון 35, לא ברור לי מה המשך הדרך שלו בגיל הזה, בא כדי לבקש סליחה מ... דה ציר אותו מחוץ את הרי המגרש תלות שמגיע כאן אדום תראה וואו וואו אתה הקפטן וואו וואו הרגל גם בצהוב לעבר הקפטן וואו באמת באמת